אנחנו הגענו עם צוות המדריכים של אלטרנטיבי למסלול כוכב יאיר כדי לבצע הדרכה מתקדמת. אלה אנשים שעברו הדרכות בסיסיות בעבר, קיבלו הרבה מאוד סדנאות וידע, ובעצם אנחנו היום הגענו לכאן לתרגל בטיחות במסלול מרוצים למעשה. כאשר המסלול מאפשר לנו לעשות תרגול במהירויות גבוהות יותר, אנחנו באנו לטפל בתאונות של איבוד שליטה במהירות גבוהה יותר, סללום במהירויות של 70 וקצת שעובר מיבש לרטוב, שמירת רווח וניהול התנועה לאחור שקשה לנו לתרגל את זה בכביש רגיל, וגם בלימת חירום על אספלט יבש במהירות גבוהה תוך כדי זיהוי פרטים במראות. ההדרכה הזאת לוקחת אותם רמה אחת קדימה ונותנת להם דימוי אמיתי של תנאי כביש על כל הבעיות של נהיגה ותאונות ונזקים של ציר רכב. אנשים יוצאים מכאן בטוחים יותר, מיומנים יותר, והדרכה המתקדמת הזו לוקחת אותם צעד אחד קדימה. טוב, אנחנו מתרגלים עכשיו מצבי חניות, ויש תאונות קשות, אבל כשמדובר על חניה זה תאונות מעצבנות ומיותרות. יש לנו פה שלושה אירועי חניה מורכבים. עובד מאוד חזק עם ההגה, יותר מדי, אני כבר אומר, חבר, פי 2 הגה מה שאתה צריך. אוקיי. אתה נאלץ להחזיר פי 4 את ההגה, אתה צריך להחזיר בחזרה את כל מה שעשית, ועוד. פלוס עוד הסיבוב לצד השני. הסתיים היום, היה יום מצוין, עוד הדרכה מבית אלטרנטיבי, אחת מיני רבות, וניפגש בהדרכות הבאות.